רגע, אז הוא שואל, אז הוא שואל לגבי האם יש חיים אחרי המוות. קודם כל בתחיל אם יש. אחר כך תשאל מה יש. אין פה שאלה, אם אתה מסביר עכשיו, אין פה שאלה אם יש חיים אחרי המוות. אני לא יודע אחרי רגע. יש שאלה נוספת, האם אתה חי כרגע? קודם כל תשאל, קודם כל צריך לשאול מה הכוונה חיים, ואז לשאול, אני אתן לך, אני אסביר את השאלה, לדוגמה, עכשיו אתה יודע מה קרה לך אתמול, אתה יודע. האם בעוד 100 שנה, תדע מה קרה לך היום? נגיד, היום אתה יודע מה קרה לך לפני 30 שנה? מורפל. אתה יודע, בערך, לפני 20 שנה, אתה יודע, בערך, זוכר? איפה נולדת, איפה גדלת, אומר, פה גדלתי, וזה. עכשיו נגיד שעכשיו אתה מת מחר, האם אתה תזכור מה קרה לך לפני שבוע? זאת השאלה. לא, זה שאלה דוגמה, זה שבית של שאלה, האם אני אדע שאני קיים, האם אני אזכור מי אני, האם אני עדיין אגיד זה אני, זה לא אני. יש כאלה, שאומרים דתות, כמו בודה, כל אלה, שאומרים שיש גלגולים. לא, מה זה קשור? השנייה, לא, לא, אני לא סתם שואל. אוקיי. שאומרים שיש אתה כאילו מתגלגל ויש גלגולים ו... לא הצלחתי להבין את זה, כי אם אני שאלתי את עצמי שאלה פשוטה. מה לא הבנת בסדר? אם אני גלגול, למה אני לא יודע? ואם אני לא יודע, זה לא משנה. למה השאלה שפה? אבל אולי אתה כן יודע, וזה פשוט אתה לא זוכר. אבל לא זוכר, אז אתה לא יודע, מה זה משנה. לעיניי כרגע. אל תתחכם, תקשיב שנייה, מה שאלת? רגע אחד, שנייה, מה שאלת? שאלתי אם יש גלגולים. אתה מנסה להגיד, אוקיי, שאלתי אם יש. אוקיי, בוא, אם אתה חי לנצח, אחר כך השאלה המתבקשת זה האם יש גלגולים. כי אם אתה לא חי אחר כך, אז גם לא שייך שיהיה גלגולים, נכון? אם אני חי לנצח, זה לא משנה אם יש גלגולים. לא. אבל סיכוי שיש. לא, הכוונה שלי עוד הפעם. אתה בן אדם קיצוני מדי. הוא כל דבר שאני שואל אותו, אומר, תקחים, זה אחד, עזור, אין שאלה. הוא בן אדם קיצוני, אי אפשר לדבר איתו. תראה. אני אומר לו, אתה אומר לו, יש חיים אחרי המוות, אומר, אולי אני לא חי עכשיו. אין, אתה לא יכול, אתה לא מצורך איתו, אין אפשרות. אני כאילו שואל שאלה כזאת, יש אנשים שאני כביכול מכבד אותם. רגע, לא, אבל אתה הבאת טיעון שלא יכול להיות גלגולים. לא אמרתי שלא יכול להיות, אמרתי שאני לא יודע, אבל אני שואל אותך, מה אתה אומר? אה, גלגולים. מה אני חושב, אני אגיד לך בסוף. בסדר, עכשיו בואו נלך לנושא חיים אחרי המוות. בואו נתחיל קודם כל שאלה בסיסית יותר, האם יורידו לי את הראש, האם שלוש שניות אחרי זה, האם שלושה ימים אחרי זה, האם אני אזכור או שקראו לי אליעד, בסדר? זאת השאלה א', לא, אז בוא נלך לשאלה הזאת לפני ששואלים אם יש גלגולים, קודם כל נשאל, האם אני אזכור מי אני, נכון? מי הייתי? אוקיי, אז אתה קודם נתת לו תשובה לגבי חוק שימור האנרגיה, נכון? תסביר את זה ואני אסביר לך למה זה לא נכון. חוק שימור האנרגיה אומר, אנרגיה לא הולכת לאיבוד, זאת אומרת האטומים שלך, פשוט מאוד יתפרקו באדמה וימשיכו... טרנספורמציה אחרת. אז לפי מה שזה אומר, כמו לדוגמה, עץ נרקב, נשרף, עובר הלאה, בא חיה, אוכל את הפרי, הכל כאילו, השערות שלנו נופלות לאדמה, הכל מתחיל להתפזר וחוזר חלילה, באטומים מיקרונים. אז מה זה אומר, שיש חיים אחרי המוות בעיניך, זה התשובה לשאלה הזאת? עוד פעם, השאלה מה אתה מגדיר חיים? אם אתה מדבר איתי שהחומר שלי הוא בגוף, החומר לא יעלם, כביכול. האטומים, כאילו, הבלוקים של הקיום מחליפים צורות. אני לא מסכים איתך כל כך, אני לא מסכים איתך, למה לא מסכים איתך? קודם כל חוק שימור האנרגיה, גם הוא עצמו רק חוק, יכול להיות שהוא ישתנה. יכול להיות שפתאום אחרי שתמות, חוק שימור האנרגיה יפסיק לעבוד. כמו התנאי השמובן. אולי חוק שימור האנרגיה עובד רק כשאתה חי. בדיוק איך שאם נולדת נוצר העולם, וכשאתה מת נגמר העולם יחד איתך. לא, אני רוצה שתדע את זה, כאופציה. יכול להיות שאיך שנולדת, בדיוק איך נוצר כל העולם, וכשאתה מת נגמר גם כל העולם. אתה יכול להגיד גם שחוק הזה אולי לא נכון. להיות שכל רגע הוא מתגלגל. דבר נוסף, חוק שימור האנרגיה, גם השאלה, הוא שאל אם התודעה שלו תמשיך להיות קיימת אחרי שהוא מת, אבל אולי התודעה לא תמשיך. זהו, שאני אומר. דיברת על אנרגיה חומרית. נכון. לחוץ מזה שני יהודים שגם חוק שימור האנרגיה יש מקומות בכדור הארץ, לא בכדור הארץ, בקוסמוס שהוא לא עובד במרכאות. איפה? חור שחור. נכון? אבל ששם זה משהו אחר. סדר, סדר. כאילו הוא לא נעלם, האנרגיה לא בורחת ועכשיו... מאיפה אתה יודע? אף אחד לא יודע מה זה בצד שני. כביכול, כביכול. אבל נתקיים, לא משנה. לא, אבל אם היא לא נעלמת, זה אומר שהיא גם הייתה קיימת לפני שהעולם נוצר. במחשבה שנייה גם לא יכולה לזה. טוב, טוב, בוא נמשיך. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. אם אפשר. תגיד. הוא שואל את השאלה, אם בתור נפרדות.
זה מעלה אותך, זה מפחיד אותך, ופתאום מתחבאים בכתבים שאתה לא, ובכל המדע אני אצחק, אתם לא אכפת לי בכלל. נכון, כמו שאמרתי, לא יכול להיות שתודה שלך. לא נכון, זה כן אכפת. זה כן אכפת. זה כן משהו קיבלת, אז אתה כאילו, כאילו אין לך שאלה בכלל. השאלות טובות בגלל שאתה מזדהה עם זה, עם אני, עם הגוף, זה הכל. כאילו, לא יכולנו להעלם. לא, אני סתם דוגמה, כאילו חשבתי נגיד על זה, עכשיו נגיד אני מת. הרי זה ברור לי שתגיד לו, מה אני שואל זה כבר. זה גם משהו, איזה, את כאלה. גם למה, אני פרגן לי אומר. למה אני שואל בכלל? זהו, זה מה שאומרים לנצח, אבל אולי גם הידיעה תעלם. חבר'ה לך, אנחנו ממשיכים. אבל יש גם רגע אחד לנצח. אתם תלמדו משהו, אתם תלמדו. זמן זה נצח, מקום זה נצח. תלמדו משהו, כל טיעון יש בטיעון הפוך. למה זמן? מה אמרת? זמן אינסופי, מקום אינסופי, ויש אינסופי מעליו. איזה אינסוף? טוב, אפשר להמשיך בבקשה. אנחנו שואלים שאלה מאוד ספציפית. האם בן אדם אחרי שהוא מת, האם הוא זוכר את מה שהוא היה שלושה ימים לפני כן? כן או לא? מה אתם חושבים? כן. עכשיו, מה עשיתי? בעצם לקחתי את מושג החיים אחרי המוות והגדרתי אותו. עוד פעם, אז תגיד את זה. האם התודעה של הבן אדם, שלושה ימים אחרי שהוא מת, האם הבן אדם זוכר מי הוא היה לפני שלושה ימים? יש אפשרות שכן ויש אפשרות שלא. ברוך, אחרי זה היינו שואלים. לא. אז אנחנו שואלים, מה אתה חושב שיש? אם הוא יסתה עם הגוף שלו, אני חושב שאחרי. אני רגע רוצה להסביר משהו. עכשיו אתה רואה אותו יושב על הכיסא. בהנחה שהוא חד שלושה ימים, האם אתה חושב שבעוד שלושה ימים הוא יזכור מה עשינו פה? יזכור. עכשיו אנחנו חושב, בהנחה שהוא ימות בדרך, עכשיו עשו לו את הלוויה, בעוד שלושה ימים אתה חושב שהוא יזכור מה היה פה, זאת השאלה. עכשיו אני מבין שכן, לפי מה שהסברת לו מקודם. אתה מבין שכן? אולי לא, אולי ברגע שלקחו את הגוף, אולי כל המידע נמצא במוח, איך שלקחו את המוח. אבל זה משהו שהוא מעבר לגוף. אין שייכות לזה בך, זה תמיד קיים. חי, אמת, זה לא משנה. אתה הסברת את זה מקודם, אני לא יודע איך להגיד את זה במילים. תודעה שתמיד קיימת. כן, שתמיד קיימת, זה לא משנה. אבל אם היא תמיד קיימת, אז למה אתה לא זוכר מה לפני 50 שנה? אם היא תמיד קיימת, אז למה אתה אומר, כן, גם בעוד 30 שנה נזכור מה קרה היום. אז אם אתה גם בעוד 100 שנה תזכור מה קרה היום, אז למה היום אתה לא זוכר מה קרה לפני 38 שנה? אני אמר שצריך לזכור. לא, אבל תבין בהיגיון. כי אם אתה אומר שהמידע נשמע... אז זה חשוב לזכור. רגע. מי אמר ששכחתי? רגע, אנחנו שאלנו שאלה מאוד ספציפית. אנחנו שאלנו... חברים. לא, שאלה מה... אם זוכרים, זה השאלה? אנחנו שאלנו שאלה מאוד ספציפית. לא האם תהיה קיים, לא זה. האם מאוד ספציפי. האם אחרי שאני אמרות, האם אני אזכור שפעם הייתי בגוף שקראו לו אליעד כהן? כן או לא? אני יכול לקחת את השאלה כבר... רגע. עכשיו הוא אומר שכן. עכשיו אני אומר, אם כן, אז למה אני לא זוכר מה היה לפני 40 שנה? מי אמר שאתה לא זוכר? אתה זוכר מה היית לפני 50 שנה? יש לי פה שאלה, אבל... מה עשית לפני 50 שנה? אתה זוכר? אתה זוכר? רגע, בן כמה אתה? 37. מה עשית לפני 37 שאתה זוכר? אתה יכול להעריך. כן. לפני 35 שאתה זוכר, אתה יכול יותר לזכור. לפני 30 שנה אתה זוכר. כן. אבל מה זה לפני 40 שנה? מה עשית שנייה אחרי לפני שנולדת? אתה זוכר? בוא נגיד שכשהיית בגוף של אמא שלך ברחם, עוד אפשר עוד להגיד, נגיד שאתה זוכר מה עשית. אז כמו שאמרת כל הזמן, אנחנו יודעים את הכל, אנחנו רק לא זוכר, אתה אמרת את זה באחד השיעורים, אני לא זוכר. אמרתי הרבה דברים, אני רק רוצה, לא, אבל אם אנחנו רואים מצב שאתה לא זוכר מה לפני 40 שנה, אז אולי בעוד 100 שנה לא תזכור מה היה היום. נכון. ואז אם אלוהים את זה הכל. אז זאת אומרת שאתה לא קיים במרכאות. רגע, זאת אומרת שאתה לא קיים. תחלסכן, אבל זה קופץ למלא נושאים, בעיקרון כל דבר מביא לך 100 נושאים התרחבות של השכל, אבל בואי נתפקד בנושא אחד. תחלסכן, אני לא יכול לזכור. אבל מצד שני, אין אפשרות חייבים בין זה, אותו דבר. אז אני צריך לזכור. אני רוצה להסביר, אני רוצה להוסיף את השאלה הזאת, עכשיו אני רוצה להגיד לכם איך אני פותר שאלה כשאין לי תשובה. אז קודם כל, אני כמו. חותך ישר. אני אומר, מי אמר זה נכון, מי אמר זה נכון, הגענו לאחד, לא יודע שום דבר, אין שאלה. לא, קודם כל שלב א', קודם כל, אין שאלה, נגמר. ואתה, אם הכל אחד, אני לא יודע שום דבר, אין שאלה. אולי בעוד שנייה אני אעלם. אולי אני רק עכשיו נולדתי. יכול להיות הכל. לא, יש גם עוד דבר. רגע, חכה. לא, הכל הנכון, אתה מדבר על חוקים, נניח חוקים. כל רגע יכול להיות שהחוק הזה ישתנה. מה אמרתי? שהלכתי ללא יודע שום דבר. עכשיו בוא נתקדם. אחרי שנתתי את התשובה ללא יודע שום דבר, עכשיו איך אני בכל זאת מחליט אם מחר ירד גשם או לא? האם מחר ירד גשם? בוא נבדוק, אני לא אומר הכל אחד, אני עדיין בודק. נכון? עכשיו אנחנו רוצים לדעת. עכשיו, כשאני לא יודע תשובה לשאלה, אני פשוט בודק מקרים דומים. אתה עושה הערכת מצב, איך אתה יודע אם מחר ירד גשם או לא?
אתה עושה הערכה לפי התנאים הסביבתיים האלה והאלה, ולפי, מחר ירד או לא ירד. איך אתה יודע אם האבן תיפול או לא? זאת אומרת, לפי מה שאני יודע על העולם, אני משער שבו דקה האבן תהיה על הרצפה, נכון? עכשיו, השאלה היא מה אתה משער? האם אתה משער שאחרי שתמור שתזכור מי היית או לא? זאת השאלה. אם אתה אומר לי מה הגיד לך, מה אם שאני לא זוכר, למה? אז אני אגיד לך מה אני חושב. שאני כן זוכר. לא, אני אגיד לך מה אני חושב, אני אגיד לך מה אני חושב. אז תראה, יש פה כמה היבטים. אתה תהיה מה שהיית לפני 40 שנה. דבר אחד, כן, זה בטוח. אחרי שאתה מת, אתה בטוח עוזר להיות מה שהיית לפני שנולדת. תסביר לנו. היה לא בטוח. אני אסביר לך. לא בטוח. שנייה, שנייה. קודם כל יש לנו את האחד. שבאחד לא תשום דבר. עכשיו, בתוך החוקיות של הסיבת הוצאה, בתוך החוקיות של הסיבת הוצאה, כשאתה מת, אתה חוזר להיות מה שהיית לפני שנולדת. זה הגיוני לך? אבל זה גם לפני... גם זה בזמן שאתה חי, זה אין הבדל. זה נשמע מטומטם ומשעמם, אז אם זה ככה, מה זאת אומרת? אתה משמע, משמע אני אומר את התהליך הזה שאני חי בכלל. אתה תעשה טובה, אל תקפוץ משאלה לשאלה. לא, כי אתה מוביל אותי לזה, מה אני אעשה? תרשום בדף ועץ. אתה תרשום בדף ועץ, סתם, אז לא צריך. תקשיב, בואי נעבור נושא נושא, אני מבין. אתה אומר, אם ככה, אז מה המשמעות של החיים? למה אני חי? ואם יתנה לך שבסוף אתה מת, זה נותן לך למה אתה חי? גם, למה אני חי? כן, אין משמעות אתה חי. זה גם שאלה. אני מסביר אותם. ההיגיון אומר, שאם נולדת, מה היית לפני כן? כשנולדת, מה היית לפני כן? משהו מסוים. יכול להיות שלא היית קיים. כלום. יכול להיות שהיית קם בלי זיכרון, יכול להיות שהיית קם בלי זיכרון, אחד מלא דברים. ההיגיון אומר, מה השתנה לנו? תראו, מה השתנה לנו? אתה בעצם שואל, מה יקרה כשאני אעזוב את הגוף, נכון? זה בעצם מה שאתה שואל, מה יקרה אם יחתכו את הראש? מה קורה לי? מה קורה לי? אז קודם כל אנחנו, ההיגיון אומר... אני שואל כסדר. הזיכרון בטוח גם שפה הזיכרון כאילו משתנה. מחוויה לחוויה, ועם הזמן אתה כאילו צריך להיות... אבל כאילו אתה משוחרר. כן, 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 הכוונה כאילו שזה לא זה. השאלה היא, אם התודעה ללא זיכרון, שאני לא מגיע אליה פה, כמובן, כאילו שאני, שפה אני לא מגיע אליה, זה מה שאמור כאילו אולי להישאר. אבל אם אני פה... לא, אין קשר. לא, שנייה, שנייה. זאת אומרת, הזיכרון שלי, הוא לא יציב גם פה. הוא כאילו, אתה כאילו מעין איזושהי מכונית שהולכת ומשאירה אותו מאחור. אתה עובר נושא. לא, אז אתה כאילו... אתה נותן, לא, אני רוצה להתמקד, כשתקשיבו חברים, תלמדו, שלוקחים נושא, מתמקדים בדבר אחד עד שסוגרים אותו. אנחנו מבחינתנו, אתה אולי לא מבין, שמבחינתנו הכל זה אותו נושא. אבל אי אפשר לפתור אלף שאלות בבת אחת, אבל אי אפשר לפתור אלף. לא, תוך כדי שאני שואל לך שאלה, מבחינתי זה בא מאותו נושא. אתה רוצה לדעת התשובה לכל השאלות שיש לך? לכל אחד יש שאלה. אתה רוצה? אתה אומר, לא, אני לא יכול, יש לי מלא שאלות. אתה רוצה תשובה לכל השאלות? תקשיב, אחד לא יודע שום דבר, נגמר. לא, אני גם לא שם לב שאני עובר נושא, אתה לא מבין, מבחינתי אותו שאלה. אני אומר אותו, אבל מבחינתי זה אותו אחד, אותו דבר. כל דבר זה בפני עצמו. יש לך גוף. אבל כל אטום זה בפני עצמו. עכשיו אנחנו באטום הספציפי הזה. של זיכרון. עכשיו בוא נבדוק. עכשיו אתה חי, נכון חי? נניח. לא, אני לא בנניח. אני מסביר עוד פעם, אנחנו עכשיו בתוך סיבה ותוצאה. האחדות שלך, אני שמח, שמח משלך שהגעת לאחדות. אנחנו אנשים של נפרדות, אני רוצה לנפרדות לנו. לא, זה קודם כל הנחה. מה זה האחדות?